אהלן חברים, היום אני הולך לזכור את המגבר המשולב All in One של חברת 9, החבר החמוד הזה שאתם רואים כאן, הדגם הוא ה-Unity Nova. נתחיל מיד אחרי אותה. אני רוצה להודות לחנות ולאולפן ההקלטות אבי יפה בירושלים שסיפקו לי את המגבר הזה לצורך הסקירה. תודה רבה חברים. חברת 9, למי שלא מכיר, חברה בריטית שהתחילה את דרכה בסוף שנות ה-60, חברה מאוד מאוד ותיקה שזכתה להרבה מאוד הוקרה במהלך הדרך, כולל פעמיים זכו בפרס המלכה באנגליה, זה פרס שמוענק לעסקים מאוד מצליחים. לאורך השנים גם נוצר איזה סוג של קאט או עדת מעריצים כלפי מותגים של 9, ועבורי זאת ההתנסות הראשונה שלי עם המותג הזה של 9, ומה אני אגיד לכם? אני די מתחיל להבין אותם. אז מה בעצם ה-Unity Nova? אז אני חייב להודות שכשנכנסים לאתר של 9 ומסתכלים על היצע המכשירים שלהם, לא תמיד פשוט להבין בדיוק מה הסדרה הנמוכה, מה הסדרה הגבוהה. יש להם גם מגבירים משולבים שהם אנלוגיים בלבד, וסדרת ה-Unity זה למעשה המגבירים המשולבים ה-All-in-One שלהם, אלה שכוללים דאק וסטרימר בפנים. סדרת ה-Unity יש את, אולי את המגביר הכי מפורסם שלהם, שזה בעצם ה-Unity Atom, זה המגביר הקטן בסדרה. נראה בערך כמו החצי הזה של המגבר ללא החלק הזה כלל, והוא נחשב לדגם מאוד מאוד מוצלח. אז ה-Unity Nova זה בעצם הדגם הבכיר בסדרת ה-Unity, שלעומת ה-Unity Atom יש לנו כאן קצת יותר כניסות ועוצמת הגברה גבוהה יותר. יצא לי לראות הרבה תמונות של מכשירים של 9 בסקירות שקראתי ברחבי הרשת, באתר שלהם, ואני חייב לומר שהתמונות שלהם לא מחמיאות להם. בעיניי אחת הסיבות לכך זה כנראה שכשמצלמים אותם שמים הרבה מאוד אור על החלק הזה כאן, מה שמדגיש את החומר המוברש שם וקצת גורם לו לראות כמו איזה ונגה או משהו כזה, שזה מזכיר לי משרדים של פעם. וכשהוצאתי אותו מהקופסה מאוד מאוד הופתעתי שהוא מדובר במגבר שנראה מודרני, תעשייתי, סולידי מאוד ועיצוב נקי ויפה מאוד, כך שזאת הייתה ההפתעה הראשונה שלי מהמגבר, זה העיצוב שלו. באמת עיצוב מאוד מאוד יפה. אני אישית ממש ממש אוהב את הטאץ' הזה שהם עשו כאן, שיש להם אור שבא מלמעלה על הלוגו של 9 כאן בפינה. אני חושב שזה מוסיף הרבה מאוד שיק וכזה לוק מגניב כזה למוצר. אז כמובן שיש לנו כאן את המסך שמראה בצורה ברורה מה שאנחנו מזרימים למכשיר. למסך הזה יש חיישן קרבה, ברגע שהיא מתקרב אז אנחנו רואים שזה מראה לנו בדיוק את הפס התקדמות של השיר ואת האיכות שלו, אבל זה לא מסך מגע, ותאמינו לי שניסיתי, זה לא מסך מגע. יש לנו כאן מספר כפתורי שליטה, וגלגל הווליום נמצא כאן למעלה, אני אראה לכם את זה בהמשך, גם הוא יש לו עיצוב קצת מיוחד כזה. דבר אחרון לגבי העיצוב זה השלט, אז כך נראה השלט של 9, אני חושב שמדובר בשלט היפה ביותר שאני ראיתי למכשיר אודיו, שבדרך כלל השלטים שמרגישים כמו איזה משהו של כלאחר יד כזה של טוב המכשיר מוכן, צריך לצאת מחר, אוי שכחנו את השלט, בואו נארגן איזה משהו. פה מדובר בשלט שתשימו לב שיש לו, גם לא יש חיישן קרבה, ברגע שקצת מזיזים אותו מתקרבים אליו אז נדלקת התאורה האחורית, שזה מגניב לגמרי. באופן כללי הכפתורים מאוד מאוד נוחים, ברורים, מה שכן יש פה קצת אובריוז של אייקונים, אז אולי בדור האימוג'י של היום אולי זה מגניב, אבל הייתי מעדיף שיהיה קצת יותר כתוב מה זה כל כפתור. בסך הכל השימושיות מאוד ברורה, שלט נוח מאוד לאחיזה ובנוי נהדר, אבל כמו שאמרתי זהו מכשיר שהוא all in one, אז מה שאנחנו הולכים להשתמש בו כנראה זה מהטלפון שלנו להזרים תכנים של תידל ודברים כאלה, ואז כבר יש לנו את הטלפון ביד עם האפליקציה, למה בעצם אנחנו צריכים את השלט. אז בהחלט יש היום מכשירים שפשוט כבר לא באים עם שלט. למשל ה-NADM10 שסקרתי לא מזמן, אז הוא כלל לא מגיע עם שלט. אז באמת מדובר בשלט מאוד מאוד איכותי, רק שלא בטוח שיש כל כך צורך בו. כן, אז עוד קצת על הייצוב ואיכות הבנייה. נתחיל כמובן מגלגל הווליום הזה כאן למעלה. ובהחלט מקום מקורי מאוד לשים בו את גלגל הווליום. אז מעבר לתאורה היפה מאוד שיש לנו מסביב, ברגע שאנחנו מסובבים את הגלגל אז אנחנו רואים כאן את הפסי לד האלה שנדלקים שמראים לנו בעצם באיזה עוצמה אנחנו. הגלגל נע בצורה חלקה בטירוף,
אני חייב לומר שכשאני מסובב בורר ווליום, אני דווקא אוהב את ההרגשה המכנית של פעם, שיש כזאת התנגדות, ופה אין את זה, זה חלק כמו חמה, לגמרי עניין של טעם. עוד נקודות שהייתי רוצה להראות לכם, זה לאות הקירור שיש לנו כאן, לכל אורך הצדדים של המגבר. מגבר שוקל 13 קילו, שזה לא מספר שנשמע ככה גדול, אבל הוא נראה נורא קטן כזה, וזה מאוד מפתיע ברגע שמרימים אותו שהוא עד כדי כך כבד. הוא באמת בנוי בצורה קשיחה מאוד. גם מבחינת הבפנים, יש לנו כאן שנאי טרואידי פשוט עצום. ניגש קצת מאחורי המגבר, אז נוכל לראות כאן את מגוון הכניסות, הדיגיטליות והאנלוגיות, כניסות הרשת כמובן, וכניסות הרמקולים בצד השני. גם כאן יש פה איזה קטע קצת מיוחד כזה של נעים, שאנחנו רואים שהכניסות של הרמקולים ממש בולטות מעט מאוד מהגוף. הסיבה של כך זה שהכניסות מאוד מאוד מקושרות חזק לשלדה של המגבר, בצורה כזאת פחות רגישות לרזוננס וויברציות. אז גם על זה עיניים חשבו. ואני לא יכול לא להראות לכם עוד פעם את התאורה החמודה הזאת על הסמל הזה כאן של עיניים, אני לא יודע, זה גימי קטן שכזה, אבל מאוד נדלקתי על זה. אוקיי, אז הזכרתי כבר כמה וכמה פעמים שמדובר כאן במגבר All in One, ובמגברי All in One של היום, המודרניים, מה שמאוד מאוד חשוב זה בעצם האפליקציה. אז איך האפליקציה של עיניים נראית ומה חשבתי עליהם? בואו נראה. אוקיי, אז אני משתמש אנדרואיד, זה טלפון של LG V20, כך נראה דף הפתיחה של האפליקציה, יש לנו למעלה את כל הכניסות השונות ותחנות רדיו כאלה שיש למטה לבחירה. המגבר בא עם כל מיני תחנות רדיו מובנות כבר בפנים, כולל איזושהי תחנה של נעים עצמם, ואז ברגע שמדליקים את המגבר, מחברים רמקולים, אפשר מיד להתחיל לנגן איזושהי תחנת רדיו, חמוד, עוד לפני שנחשמנו לאיזשהו שירות הזרמה, לפני שהכנסנו את הפרטים, לוחצים על איזה תחנת רדיו, מיד יש לנו מוזיקה. טוב, אז כמו שאמרתי, כך נראים הכניסות. מבחינת ההגדרות, יש לנו כאן את ההגדרות. האפליקציה מאוד נוחה, אפשר גם לקסטם את הרקע פה, אפשר לבחור במיין כל מיני רקעים, זה נותן קצת תת שישי, זה גם קטע מאוד נחמד. רציתי להראות לכם כאן את ה-input settings, אז כאן יש לנו את כל האינפוטים שיש במכשיר, ויש לו לא מעט, יש לו מבחר כניסות דיגיטליות מכשירים, כמה כניסות אנלוגיות, יש לו גם יציאת HDMI תומכת ARC שתוכלו לחבר את הטלוויזיה שלכם. בכל כניסה שאנחנו נכנסים יש לנו אפשרות לקבוע אם הכניסה פעילה או לא. זה מאוד נוח, כי כשיש הרבה מאוד כניסות ואנחנו כמעט לא משתמשים בהן, אז אפשר להפוך אותן לכניסות לא פעילות, ואז הן לא מפריעים לנו לא באפליקציה וגם לא במסך הראשי של של המגבר, כשאנחנו עוברים בין הכניסות, אז ראו לנו רק הכניסות הפעילות, מאוד מאוד נוח, מאוד מומלץ להשתמש בזה. מעבר לזה יש לנו את היכולת לקבוע שם לכניסה, שיוצג גם באפליקציה וגם במסך, שגם זה מאוד נוח. ויש לנו את למטה כאן, יש לנו את ה-AV Fixed Volume, כלומר ה-HD Bypass שלנו, שנוכל לחבר את המגבר הזה למערכת הקולנוע שלנו. אז כך שיש לנו כאן את כל האופציות האלה בצורה מאוד מאוד נוחה. והשימוש העיקרי זה כמובן הזרמה מתידל, אז יש לנו כאן אינטגרציה עם תידל בתוך האפליקציה של נעים, שאנחנו יכולים להזרים מכאן. סך הכל זה מאוד נוח, יש לנו למעלה את הפלייליסט, האלבום, כל שאר היכולות שיש בתידל אנחנו יכולים להגיע מכאן. הפונט הוא מעט קטן לטעמים, אבל בסך הכל זה כן קרי. מה דעתי על האפליקציה באופן כללי? אני חושב שמצאתי בעיקר שני גליצ'ים שמאוד מאוד הפריעו לי. ובאופן כללי, ביחס לאפליקציה שאני רגיל להשתמש בה, שזה אפליקציית ה-BlueOS שמגיעה עם הסטרימר של BlueSound, האפליקציה הזאת מעט פחות חלקה. יש קצת לפעמים דיליי בתגובתיות, לא נורא, אבל לטעמי יש פה מקום לשיפור, שתמיד יש אפשרות של עדכונים עתידיים שישפרו את זה. לגבי הגליצ'ים שרציתי להראות לכם, אז אחד הגליצ'ים הוא, למשל כאן יש לי איזושהי רשימת השמעה, ואני גולל בה, ונגיד שאני החלטתי שבא לי לנגן את השיר הזה. בינתיים אני מקשיב לשיר שמתנגן כרגע, יכול להיות שהמסך למשל נסגר. אם המסך נסגר ואני חוזר שוב לאפליקציה, אני רואה שהרשימה חזרה להתחלה ולא למקום שעצרתי בו את הגלילה שלי. זה לא פעם די מרגיז התופעה הזאת, אבל זה יחסית בקטנה. אני חושב שהבעיה היותר גדולה שלי עם האפליקציה של נעים זה שהם פשוט לא עשו אינטגרציה ליכולות הניגון של האנדרואיד. אם נסתכל במסך הנעילה, אז נראה שאין לנו כאן איזשהו פס שמאפשר לנו לעבור שיר או להשוות את הנגינה מתוך מסך הנעילה.
מה שיש לנו בכל אפליקציה סטנדרטית כמו תידל, ספוטיפיי והבלו סאונד. בנוסף, גם בתפריט העליון למעלה אין לנו שום דבר כזה שמאפשר את זה. מה שזה בעצם אומר, זה שאם התחלנו לנגן משהו מתוך האפליקציה ונגיד עברנו לאפליקציה אחרת, אנחנו גולשים או משהו כזה, בכל אפליקציית מוזיקה נורמלית, ברגע שאנחנו רוצים להשות או להעביר שיר, אנחנו יכולים לגלול בתפריט למעלה, ואז יש לנו את כל הכפתורים שם. כאן אין לנו את זה, אנחנו צריכים אשכרה לחזור לאפליקציה עצמה בשביל לעשות את זה. זה בדיוק הנקודות שבהם השלט הוא נוח, ואם השלט נמצא ליד, אז אפשר לחוץ בו בקלות על פאוז או לעבור שיר. אבל בעיניי כן יש קצת מקום לשיפור באפליקציה של נעים, הם יכלו לעשות את זה קצת יותר טוב. שוב, אפליקציה זה משהו שאפשר לשחרר לתקונים, אולי הם ישפרו את זה בעתיד. בסך הכל חוויית השימוש היא מאוד מאוד מודרנית ומגניבה ומעוצבת טוב וכיפית, ככה שזו מבחינתי ההפתעה השנייה מהמכשיר. דיברתי על זה שהמגבר הפתיע אותי בעיצוב ואיכות הבנייה שלו וגם בחוויית השימוש המודרנית שלו. הנקודה השלישית שבה הוא הצליח להפתיע אותי זה בעצם הסאונד שלו. כמו רבים מחובבי האודיו, ברגע שראיתי את המפרט הזה מה-80 ואט, אמרתי כמה זה כבר יכול לנגן ולסחוב. אם מסתכלים על המגבר הזה מנקודת מבט שבעיניי היא הנכונה להסתכל על מגברים, שזה בעצם התאמה לרמקולים, התאמה לחלל, התאמה לסגנון מוזיקה והתאמה לעוצמה שבהם רגילים לשמוע, כשכל הדברים האלה מתקיימים כאן, בעיניי המגבר הזה מנגן פשוט נפלא. הדבר הראשון ששמתי לב אליו זה בעצם השקט של המגבר, שזה בעצם מכונה גם הרקע השחור. השקט הזה שנשמע מאחורי הכלים, בין הכלים, שמתוך השקט הזה בעצם בוקעת המוזיקה. כשהרקע הוא שקט, אז המוזיקה נשמעת כל כך נקייה ועדינה, ובזה המגבר הזה הצטיין ועשה עבודה נהדרת. מבחינת גוון הסאונד שלו, אני הרגשתי טיפונת חמימות, ממש מעט, לא שום דבר שמזכיר הגברת מנורות כמובן, והיה טיפונת חמימות כזאת שלי הייתה מאוד מאוד נעימה לאוזן. מבחינת סגנונות מוזיקליים, אז ג'אז ובלוז יושבים עליו פשוט מדהים, אבל בסך הכל כל סגנונות המוזיקה שזרקתי עליו הוא ניגן מעולה, מלבד קטע מטל אגרסיבי שניסיתי לנגן עליו של Dream Theater in the Presence of Enemies Part 1, זה משהו שאני משתמש בו הרבה פעמים במבחן השמע שלי. ובמגבר הזה הרגשתי שהחלק הראשון של השיר, ששם יש ממש מתקפת טופים, קצת הולך לאיבוד פה. אין לו שום בעיה עם בס. הרבה מאוד קטעי בס שבדקתי, אם זה הנטר של ביורק, ואם זה בס יותר אורגני, כמו גיטרת הבס של מרקוס מילר, הוא נשמע מדהים והוא מצליח להפריד בין השכבות נהדר. משהו בקטע הזה של מטל היה קצת גדול עליו, אז 80 ואט כנראה שבאיזשהו מקום ממצים את עצמם. כשמתחילים לעלות לווליום שהוא מעבר לווליום שאני אוהב לשמוע, די הרבה מעבר לווליום הזה, אז כן מתחילים להרגיש שהרזרבות של המגבר מעט הולכות לאיבוד, ואז היכולת שלו להפריד צלילים, בטח בתחום הנמוך, היא פחות טובה. אבל זה לא הדרך שבה אני שומע. מבחינתי, לטעם שלי ולעוצמות שאני רגיל לשמוע, המגבר הזה מספיק לגמרי, וכשאני בוחן אותו בעוצמות האלה, אז אני ממש ממש אהבתי את הסאונד, באמת, אם זה הרקע השקט הזה, יכולת הפרדה נהדרת, יופי של פירוט, יופי של רגש במיד, יש לו מיד מלא, עשיר, מאוד מאוד נעים. אם מדבר קצת על הדק שלו, אז הדק שלו נהדר, השוויתי אותו לעומת הסטרימר בלו סאונד שלי, ואין מה להשוות. אמנם הדק בניים לא תומך עם QA, אבל הסאונד הוא הרבה יותר רך ונעים ועם מיד עשיר ומפורט, הוא באמת דק ברמה הרבה יותר גבוהה מאשר הדק של הסטרימר שלי, ככה שמאוד מאוד נהניתי מחוויית הסאונד. בנושא הדק וה-MQA, אני לא יכול להגיד שאין איזושהי צביטה קטנה בלב ככה כשנכנס לרשימה, שאני יודע שזו רשימה של שירי מאסטרס בתידל, ואני מזרים ואני רואה שזה עובר רק ברק כפלאק, יש איזו צביטה קטנה בלב, אז כאן יש את העניין הזה של מה אתה חשוב, אם זה תמיכה בפורמטים חדשים או פשוט איכות סאונד, ויצא לנו לבחון מספר דקים ישנים בתקופה האחרונה, וראינו שכשהדק הוא איכותי, אז הסאונד בכללי נשמע יותר טוב, גם אם הוא לא מעביר את כל ה-Hi-Res וה-MQA וכל הפורמטים החדשים האלה, ככה שבעיניי דק איכותי שווה יותר. צריך קצת לבלוע את הצפרדע הזה של שאין את ה-MQA, למרות שכביכול שילמנו על מסלול המאסטרס ולא מקבלים את התמורה המלאה. אז אם אני אנסה לסכם, המגבר הזה של נעים מאוד מאוד הפתיע אותי, אם זה הייצוב התעשייתי והמודרני והמגניב שלו, אם זה יכולות השליטה המתקדמות וכמות הפונקציות שיש במכשיר הזה, ואם זה איכות הסאונד הנהדרת שלו,
הרמקולים שלי כרגע, הקרמל 2, זה לא הרמקולים הקלים ביותר להנאה, זה 87 DB, מקווה מינימלית של 3.5, יש כמובן רמקולים קשים בהרבה, אבל עדיין, והוא הניע אותם נפלא, וגם השילוב ביניהם בעיניים פשוט מעולה, כל עוד שומרים על ווליום ברמת הסביר. וברמת הסביר אני מתכוון לווליום בהחלט גבוה, שאין לו שום בעיה למלא חלל, פשוט לא קונצרטים של רוק, כן? אבל בכל סאונד, בכל עוצמה רגילה, בעיניי היה מאץ' נפלא, אני באמת חושב שזה מגבר ממש טוב שהפתיע אותי. אז מה דעתכם על נעים ובאופן כללי על מגברים שמציעים נתון הגברה צנוע? יש לא מעט חברות נוספות, כולל הם מגברים הרבה יותר יקרים מהנעים הזה שמציעים אפילו פחות ועטים. אני לא מדבר על מנורות, אלא על הגברה טרנזיסטורית. האם זה משהו שאתם הייתם ישר פוסלים על הסף, כי אם זה לא מנגן כמו עולם קונצרטים, אז זה לא מספיק בשבילכם? או שאתם כן מוכנים להתפשר בוואטים לעומת סאונד איכותי יותר ומרגש? אשמח מאוד לשמוע דעתכם. בכל מקרה, אם נהניתם מהסרטון הזה, אשמח מאוד אם תפרגנו לנו בלייק וירשמו לערוץ שלנו. מזמין אתכם גם לבקר באתר שלנו, everyreviews.co.il, שם תוכלו לראות כתבות בנושא סרטים, סדרות, המלצות מוזיקה וכמובן סקירות ציוד, אודיו וגם וידאו. אז אשמח מאוד לראות אתכם שם, ועד הפעם הבאה, להתראות.